היי יוטיוב, היום תראו אותי משחק בקרייסיס 2 ולצידי יושב החבר שלי. שלום. הנה, תראו את המסך, רגע. שנייה. הנה. אז כפי שנראה לי רובכם יודעים, קרייסיס זה משחק יריות. הנה הוא. בואו נחכה עד שזה יטען. אתם רואים עכשיו זה על מסך גדול, ועוד מעט זה יהיה מסך קטן, ככה זה המשחק הזה. הנה, תסתכלו. ממליץ לכם להוריד, שווה כל רגע אבל. המחשב הזה, איזה מחשב? לי יש 1100 ג'יגה במחשב, המשחק הזה לוקח 20 משהו כזה. טוב, קודם כל זה משחק התחברות. הנה, נגיד, אני לוחץ אנטר ואני מתחבר. שנייה. סקיפ, והנה אנחנו מתחילים. עד שזה יטען, אני רוצה להגיד לכם, סרטון הבא הוא יהיה נראה לי גם על GTA. רוב הסרטונים יהיו על משחקים, אני אוריד כל פעם משחק. נגיד, כל 3 שבועות אני אוריד משחק. הנה, התחלתי, רואים? הנה, אז כך קוראים למשחק קרייסיס 2. כפי שאתם רואים, הנה היריות. אנחנו מתחילים כבר. אני לא השחקן הכי טוב בזה, אבל אם אני עושה טעויות, אל תצחקו עליי, כי אני לא השחקן הכי טוב. הנה, עכשיו גמרנו להיות פה, עכשיו אנחנו עוברים לחלק האחורי. מקווה שתצפו בסרטונים. מקווה משחק שווה מאוד. כפי שראיתם, סרטון שעבר שלי הוא היה על GTA 5, אבל רציתי לעשות לכם סרטון נוסף של GTA 5, אבל נתקעתי שם בשלב, אז כאילו אז כשאני נגיד אצליח לעבור את השלב הזה בכיף, אני אעשה ישר סרטון. אוי, הרגו אותי. סורי. משחק שווה כל רגע. אני נכנס לאוטו. היוש, מה אתה עושה בשבת? רוצה פיצה? ממליץ על המשחק הזה. זה משחק מהנה מאוד.
מי שאוהב יביות, משחק בשבילו. מי שקצת פחות, אני אעשה גם בשבילו סרטון, כן. אני אתחשב בשני הצדדים, אבל הסרטון הזה יהיה בעוד. אני בינתיים לא יודע, תסתכלו מה נעשה לו. לא. סרטון הבא כנראה יהיה גם עם חבר שלי, גם. כן, נעשה את הסרטון הבא ביום שני. כן. כמו שאתם רואים, זה לא משחק ממש קל, זה טיפה מסובך, אז מישהו יודע לשחק טוב במשחקים האלה, אז... זה משחק בשבילו. כן. לא כזה משחק לחובבן שחושב שזה ממש קל. זה משחק קצת מסובך, הוא לא לוקח הרבה מקום, תלוי איזה מחשב יש לך. הסרטון הבא יהיה על... כבר אמרתי לכם. מתישהו אני אוריד משחק חדש, פשוט לא בא לי לתקוע את המחשב. אני אוריד משחק חדש. עוד מעט, אני לא מבטיח לכם שזה יהיה בעוד שבוע. או בעוד שבועיים. משהו כזה 4 שבועות. אני אוריד משחק חדש. רגע, שנייה.